אנחנו נשמיע את קולנו כאן, כי אנחנו גרים במזרח התיכון, ולא דונלד טראמפ. דונלד טראמפ הולך ובא. אנחנו נשארים כאן. הסיבה שמשקיעים כל כך הרבה מאמץ בלהשתיק אותנו, בלבטל אותנו, ולהגיד שמה שאנחנו עושים זה לא חשוב מצד אחד, אבל מסוכן ומפחיד וחייבים לעצור אותו מצד שני, היא שההתנגדות לכיבוש זה הדבר הפטריוטי ביותר, החשוב ביותר והצודק ביותר שאפשר לעשות כל שנה וכל יום, ובגלל שזה צודק, זה המאבק שגם ינצח. עצם העובדה שאנחנו החיילים שהיו שם, שראו את הדברים, שעשו את הדברים בעצמם, זו הזכות והמחויבות שלנו לשבור שתיקה ולספר מה קורה שם, במטרה חד משמעית וברורה להוביל לסיום הכיבוש. אנחנו באים מגישה של זכויות אדם, ומתוך הזווית הזאת אנחנו אומרים שיש כל מיני פתרונות פוליטיים למציאות הנוכחית, מדינה אחת, שתי מדינות, חלופות אחרות. זאת לא שאלה, זכויות אדם הבחירה בין החלופות הללו, אבל מה שברור זה שמציאות של המשך הכיבוש היא מציאות שלא מתיישבת עם זכויות אדם. החדשות הרעות שלרוב הציבור בישראל לא אכפת מה שקורה בשטחים. החדשות הטובות הן שלרוב הציבור לא אכפת מה שקורה בשטחים, גם לא אכפת מהמתנחלים, הם פחות מ5% מתושבי ישראל בכלל גרים בהתנחלויות, וביום שבעזרת השם נחתום ונגיע להסכם, הציבור יתמוך בזה ונתגבר גם על הקושי, גם אם יהיו שם עוד 100,000 איש. אני חושב שבג"ץ הוא המכשיר היעיל ביותר שמחזק את הכיבוש, מאריך את ימיו, עושה לו החייאה, הוא הכשיר גירוש, הפקעה, הרג, חיסול ממוקד, סיכול ממוקד. אין עוולה מעוולות הכיבוש שלא הייתה עוברת אם לא הכשר כיבוש, לרבות עינויים. ואז אני מביט על ההחלטות של שופטים בארצות הברית בימים האחרונים, ואני אומר איפה הם ואיפה שופטי בג"ץ. תודה רבה. נסיגה חד צדדית שכבר נוסתה, לצערי הרב היא נכשלת, היא לא נכונה, היא בסופו של דבר סוג של כיבוש אחר. נסוגנו מרצועת עזה ועדיין אנחנו יודעים שיש שם כיבוש, מכיוון שאנחנו סוגרים את רצועת עזה ואת עזה ולא מאפשרים להם יציאה לא לים, לא לאוויר וגם לא ליבשה. ולכן יציאה חד צדדית היא לא פתרון.